בסוף השבוע התקיים מפגש סולידריות בנגב בין יהודים לבדואים. המפגש התקיים בלקיה על רקע הריגת שני בדואים על ידי המשטרה בשבוע החולף. מה שהיה ברהט, הרגו ילד אחד, אחר כך נכנסו לתוך בית הקברות בהפגנתיות והרגו עוד אחד. אני מרגיש שהם צוחקים עלינו. איך אפשר היום שמיעוט כמו המיעוט שאני משתייך אליו יחיה בכבוד? אחד הנושאים שעלו במפגש היה החשש מאי הצבעתם של צעירות וצעירים בדואים החשים ניכור. אני כיהודי שאצביע בעד הרשימה המשותפת והמשפחה שלי תצביע בעד הרשימה המשותפת, כאב לי שעמדתי לפני רבע שעה בפני נשים מאוד משכילות שאמרו לי, אנחנו לא נצביע בשום פנים ואופן בשביל שום דבר כאן. אין לי בעד מה להצביע במדינת ישראל. אין החרמת בחירות. כולם צריכים לתת את הקול שלהם למקום הנכון, למפלגה הנכונה, המפלגה הצודקת שרוצה לעשות שלום אמת, לא שלום על חשבוני. אני אומר לאימאם, אני מנסה לשכנע את האימאם, האימאם אומר אנחנו לא מצביעים, אני מנסה לשכנע אותו, וכך תפקיד כל אחד מאיתנו להשפיע על כולם שילכו לקלפי. בוודאי, הוויכוחים האלה יום יום, הוויכוחים האלה בכל פינה, אבל לומר לא ולהרים ידיים, אז למה לצאת להפגנה? גם זה לא יעזור. אז למה ללחם נגד הריסת הבית שלך? גם זה לא יעזור. אז יצביעו כן או לא, החשש, לפחות במפגש בלקיה, נותר ללא מענה. איך מגיעים אל הצעירים? איך אתם מגיעים אל הצעירים? לא רק אל אלה שישבו בבית לפני כן, אלא גם אל אלה שעכשיו אומרים שנשב בבית. הצעירים, אני מניחה, חמים עלינו אולי עוד יותר מאשר המבוגרים. הקולות ששמענו פה היו קולות של צעירות, שאמרו, אנחנו לא רוצות ללכת להצביע. אם זה נדבק לצעירים, אז אנחנו בצרה גדולה.